שוב שלום, רגע לפני חדשות הערב, אנחנו כאן עם כותרות הערב, הסיפורים החשובים והתמונות המרכזיות של היום הזה, ונתחיל בסערה הפוליטית בעקבות הדברים שאומר לנו חבר הכנסת צביקה פוגל במהדורת חמש. זה מטורף הדבר הזה. את הארבעה האלה צריך לעצור עכשיו. הם האנשים המסוכנים ביותר שיש כרגע. אני חשבתי שמלחמה זה נגד אויבים. ולדבר על מלחמה כזאת, כמו שהם אומרים, מבחינתך זה עילה למעצר. מבחינתי זאת בגידה במולדת, אם לא הייתי מספיק ברור. כן, זאת עילה למעצר. כן, אלה הדברים שהוא אומר על גנץ ולפיד. יערה שפירה, גם הנשיא הרצוג מפרסם הודעה לפני זמן קצר וקורא להרגיע את הלהבות. כן, מאיה, ובואי נאמר, את הדברים האלה אומר לה חבר הכנסת פוגל מעוצמה יהודית, מי שעתיד להיות יושב ראש הוועדה לביטחון הפנים בכנסת, אומר אותם על גנץ, על לפיד, על יאיר גולן ועל בוגי יעלון בעקבות אמירות שלהם מהיממה האחרונה, ובעקבות זה מפרסם לפיד את הדברים הבאים. קודם כל, הוא אומר, היה ברור שזה יגיע, במדינות לא דמוקרטיות, השלטון תמיד מאיים לעצור את ראשי האופוזיציה, כך יאיר לפיד ש... כזכור, חבר הכנסת מבקש לעצור אותו בגין המרדה, וכמו שאת אומרת, גם נשיא המדינה יצחק הרצוג מפרסם הודעה שבה הוא אומר, אני פונה אליכם נבחרי הציבור מכל הקשת הפוליטית, גלו איפוק ואחריות, עלינו להוריד את הלהבות, כך הודעתו של הנשיא הרצוג. בינתיים, השר למורשת עמיחי אליהו ממפלגתו של פוגל מצייץ בטוויטר, אני לא מבין איך כולנו לא זועקים את זעקת הכאב של חברי צביקה פוגל, יש מי שמעלה על סדר היום הציבור. ציבורי מלחמת אחים, כמו לפיד, יש מי שפורם את הבסיס האזרחי שמאחד אותנו, וכולנו שותקים גיבוי משר בממשלה לדברים שאומר לך, מאיה, חבר הכנסת פוגל, מעוצמה יהודית. תודה רבה, יערה. אדם נחקר במשטרה בחשד שאיים על חבר הכנסת אלעזר שטרן בעקבות הדברים שהוא אמר בכאן רשת ב' רק אתמול. הנה. אין ספק שהטיפול במערכת המשפט ושינוי העמדות של נתניהו קשור גם למשפט שלו, ולא יכול להיות לא קשור למשפט שלו, בגלל שאנחנו יודעים איפה נתניהו היה לפני המשפט. אתה חושב שהוא... אני חושב, ואני דרך אגב חושב שזה קשור במישרין ובעקיפין, המשפט מחליש אותו. וכיוון שהוא חלש, אז הוא יכול לעשות את כל משהו, לתת לכל אלה שפעם הוא עמד גם מולם, לתת להם את הכל. רן בנימיני, היום אתה מדבר שוב עם השר לשעבר שמספר לך על שיחת האיומים שקיבל. כן, וזמן קצר באמת אחרי הדברים האלה ששמענו עכשיו, מקבל השר שטרן שיחת טלפון ממספר חסום ואדם שאומר לו, אתה מסית נגד הממשלה, אם תמשיך ככה תקבל רימון הביתה. שטרן ממהר להדכן את משמר הכנסת ומועבר תלונה למשטרה. פעולה מהירה של משטרת ירושלים, נעצר גבר כבן 38 תושב העיר, והוא נעצר לחקירה, מודה, מביע חרטה ומשוחרר למעצר בית. בואי נשמע דברים שאומר שטרן הערב ליגל גואטה ולי בתוכנית. שמסיתים ומסיתים, ומסיתים, ושמאלנים, ומי שלא איתך, אויב, הופך לאויב העם, ואתה לא מתכוון, ואני לא חושב שמישהו מחברי הקואליציה הנוכחית, כולל ראש הממשלה, רוצה שחס וחלילה יהודי ירים יד על יהודי. אני חושב שמנהיגים, אני אומר כל הזמן, צריכים לקחת בחשבון. כשאתה מוליך עדר, עד לשפת התהום, ואת אומר, אני אחראי, שם אני אעצור, תמיד יהיו כאלה שימשיכו פנימה. מיני גואטה, תודה רבה לך על הדברים האלה. נעבור לשגריר ארצות הברית בישראל, שמתייחס לממשלה החדשה בריאיון לגילי כהן, ואומר, לא נחרים אף שר, גם לא את איתמר בן גביר. Is there a boycott that implemented against Minister Ben-Gvir from the US or from other Western countries? There's no boycotts. I don't do boycotts. This is not what I do. We are going to work with the Israeli government. It's a democratically elected government. 72% of Israelis showed up, and the fifth time in 2 years. It's remarkable. So are you going to cooperate with each and every minister in the newly government in Israel? We'll work with everyone, but in principle what I'll be working with is a prime minister. גילי, לא הייתה שם אפילו נימה קטנה של ביקורת מהשגריר? תראי מה זה דיפלומטיה, מאיה, תראי. באמת השגריר נייד זה אומר, אני לא עושה חרמות, אני לא מחרים אף אחד, אבל עובדתית, הוא לא נפגש והוא לא דיבר עם איתמר בן גביר, ותרשי לי להמר שהוא גם לא יעשה את זה.
כל כך מהר. הוא פשוט רוצה לסמן לנתניהו ולממשלה החדשה, אני רוצה לעבוד עם לשכת ראש הממשלה, עם נתניהו בעצמו, הוא זה שאומר שהוא מחזיק את ההגה יציב בממשלה העתידית, ולכן במידה רבה מבחן ההוכחה נמצא עליו, נמצא אצלו. יש עוד שלל כותרות בריאיון שישודר הערב, במהדורה, וכאן 11. תודה רבה לך, גילי. אברהם, תושב אור יהודה, שהותקף אתמול בפארק משחקים, מדבר ביום שאחרי התקיפה, בשעה שהצעירים שעוקבו בחשד שעיקרו אותו, ילדים בני 15, מספרים שהם פעלו להגנה עצמית. הוא טוען שהוא מספר שהוא מפחד לצאת מהבית. מני страшно выходить из квартиры. Не то, что на площадку, а из квартиры. Я боюсь выходить. Это первое. А во-вторых, я не могу. У меня все болит. Я не могу выйти даже. Мне каждый шаг дается с большим трудом. Мне нужна реабилитация, нужна. Причем достаточно длительная. על גבעת התורמוסים של ירושלים מתכוננים עכשיו לבנות תחנת משטרה, ומסתבר שזה לא מקום היחיד שבו הטבע והבנייה מתנגשים זה בזה בירושלים. הערב, במוסף הזמן הירוק, יפעת גליק מגיעה לעשרות נקודות שעליהן תושבי העיר יוצאים למלחמה. הנה קטע מהכתבה שתשודר בחדשות הערב. בשכונה קוראים למקום הזה גבעת התורמוסים, בגלל הפריחה שיש פה בזמן העונה. יש פה 220 מינים בכל הגבעה הזאת בכלל, ויש פה פרפרים. אבל יש פה עוד הרבה יופי. נצח חלב כבר עבר, ואת הקרקום חורפי נגמר. את הכתר של ישו, את מכירה? את הקאוקב. החצבים עכשיו אורזים כוח על הסתיו שיבוא. כל הדבר הזה הולך להיות פה בסיס ענק של משטרה ומגב. פה, ממש איפה שאנחנו עומדות? מכאן עד שם, מבנה עצום. מחנה המשטרה הזה נמצא עכשיו ליד. זה שטח של רמי לוי שהוא רוצה פה לבנות בתי מלון ובנייני מגורים. ולכן הם חיפשו מקום להעתיק את המחנה הזה, והם רוצים להעתיק את זה כאן, לגבעה הזאת. לתוך גבעת התורמוסים שלכם. לתוך גבעת התורמוסים, אבל לגדול פי ארבע. אני חושבת שכאן הם קצת מתאפשים על זה שטוב, השכנים פה, מה הם כבר יעשו לנו? מי יש כאן? מי גר פה? מי ילחם בזה? המשטרה אפילו אמרה לתושבים פה, אז תקומו ותעזבו. כי אנחנו נהיה כאן ואתם, יהיה לכם פה חיים על הפנים. הכתבה המלאה כאמור היום בערב, ואנחנו למה בוער החדשות של היום, לפי החיפושים שלכם ושלכן בגוגל. ומי שעמד בראש הגוגל טרנדס היום הוא דודי אמסלם, חבר הכנסת מהליכוד, שתפס באמת לא מעט כותרות בשבוע האחרון. ודווקא זה קורה היום, יכול להיות שדווקא מתקרב איזשהו פתרון למשבר בינו לבין ראש הממשלה בנימין נתניהו. גם שלום דומרני נמצא בראש הטרנדס בגוגל ביממה האחרונה, יכול מאוד להיות שזה בגלל מלחמות שלא נגמרות, גם בדרום הארץ. ויש גם קצת ניחוח של חול, גם קליפורניה זוכה ביממה האחרונה לאלפי חיפושים בגוגל, אבל הפעם זה מסיבות אחרות לחלוטין, מצב החירום בעקבות סערה גדולה שכנראה לא תיגמר בקרוב, והסיקה אלפי מחפשים ומחפשות ישראלים שרצו להבין מה קורה שם. אם אתם בין המחפשים והמחפשות שרוצים לדעת עוד קצת על מה שקורה בקליפורניה, אז אני ממליצה לכם פשוט לא ללכת לשום מקום, כי הנה כאן כבר התיישב לו מואב ורדי, העולם היום.